שבת לא הסתדרה בסמינר או באולפנה, זה לא משנה באיזה בית ספר דתי, באיזה זרם, ליטאי, חסידי, ספרדי, ואז היא נפלטת מאותה מסגרת. היא לא נושרת, כי אף פעם יהודי לא יכול להיות נושר מאילן החיים. זה לא עלה שנשר או פרי שנשר מהעץ ואז הוא הולך וקמל עד שהוא נגמר. יהודי תמיד מחובר, בין אם הוא שם לב, בין אם הוא לא שם לב. השוכן איתם בתוך תומותם, נאמר על הקדוש ברוך הוא שהוא שוכן איתנו בתומות שלנו. הצרה הגדולה שלא מסבירים לבת ישראל או לבן ישראל שהוא בן של מלך. זכרי למצוות. ואז שאתה שואל אותו, פלוני חשוב, הוא אומר, בטח. הוא עורך דין בסנגוריה הציבורית. אז אני שואל אותו, החשיבות שלו מכוח תפקיד ושררה? אומר לי, כן. אז אם לקחתי לו את התפקיד והשררה, הוא חשוב? הוא אומר לי, לא. אמרתי לו, והבן של המלך חסן, הוא חשוב שם במקום שלו? כן. אמרתי לו, בלי שהוא עורך דין. לא, הוא חשוב כי הוא בן של מלך. כאן זה נגמר. זה לא המלך חסן. אין כינוי שאפשר לכנות את מי שאמר והיה העולם ובחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אמר רבי שמעון, שעוד שלושה שבועות בקירוב מגיעים ליום ההילולה שלו, רבי שמעון אומר מילה, כל ישראל בני מלכים הצדיקים. הוא לא כתב. תלמידי החכמים, הוא לא כתב. הוא לא כתב, מה אני יכול לעשות? המתמידים, הוא לא כתב. כל ישראל בני מלכים, כולם. למה אני אומר את זה? כמה כואב הלב לראות את הרחובות מלאים באנשים שיכול להיות שהדם שלהם על הידיים שלנו, אני מדבר עליי, שיכולנו לעזור להם, רק אם היינו מזכירים להם שהם חשובים, שהם בניו ואהוביו של מקום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. בניו ואהוביו של מקום. לפני חודש פגשתי ילד כזה, ילד בן 15. הוא הגיע לבית הכנסת לא מתוך בחירה, הוא פשוט נמצא במעצר בית, אז הוא חייב להתלוות לאבא שלו. אז ראיתי אותו אחרי התפילה, שבת שלום, לא שתתי לו יד. רציתי חיבוק. כשאני רואה מישהו שנראה מעניין, אני רוצה חיבוק. למה? כי אז הם אומרים כל מיני משפטים יפים, כמו לא כדאי לרב לחבק אותי, שאני לא אתמה אותו, כל מיני משפטים כאלה יפים, אני אוהב אותם. בוא, העוונות שלך זה הבושם שלי, בוא. תן לי להתבשם מעבירות של יהודי, בוא. ואז ראיתי שהוא גם לא יודע לחבק, ככה לא מחבקים, אמרתי לו, הבאתי לו חיבוק עד שנשברה לו צלע כמעט. ואמרתי לו, אני רוצה שתגיע אליי, אני רוצה לדבר איתך. הגיע למחרת. אמרתי לו, מה אתה עושה פה? מי אתה? לא ראיתי אותך. אז הוא אמר שיש לו 10 תיקים במשטרה, התיק האחרון שהוא נשפט עליו, הוא רק בן 15. התיק האחרון הוא קיבל 9 חודשים בבית סוהר. והרבה רחמי שמיים העבירו את זה עכשיו לחלופה של מעצר בית. ביום שלישי, שזה היום, הוא חוזר חזרה לבית משפט, כי המעצר בית לא מצליח, הוא לא מצליח לתקשר עם אבא שלו, והוא חוזר חזרה לכלא. אז אמרתי לו, ומה החלופה שיש? אין חלופה. אמרתי לו, אתה רוצה לחזור לכלא? למה אתה שואל? אמרתי לו, ככה זה נראה? אמר, כן, מה יש לי לעשות בחוץ? בן 15. אין לו שום עניין בחיים. אז ביקשתי ממנו שדבר עם העורך דין שלו, אם הוא מסכים שאני אבוא איתו למשפט, אולי נשפיע על השופט, השופטת שיבוא, אנחנו נזכה להריח אותו אצלנו, בקהילה. אז הוא אמר לי, אני לא רוצה. הוא התייאש כבר. הוציאו לו את החשק מהחיים, בן 15, חדוות נעורים פשוטה, זה בוגר מסגרות דתיות חרדיות. שנפל, לאן שנפל? אז דיברתי על יבו שרק זה יסכים, אז הוא התקשר לעורך דין שלו והוא אמר לו, טוב, אם הוא רוצה שיגיע. אז השם ריחם עלינו וגבריאל נסע איתנו לצפת, היינו בצפת,
נכנסנו לדיון של השופטת, וראיתי שם פלאות, אנחנו התפללנו על הילד רק שלפחות יסכימו. ושם ראיתי מה זה אנושיות יהודית. אחרי הכל, שבמקום המשפט שם הרשע בדרך כלל, לב יהודי זה לב יהודי. אתה רואה שופטת, לא צעירה, שמבקשת ממנו דבר אחד, אל תשרוף את החיים שלך על פשע. לך, תלמד, תצליח, אני מוכנה לעזור לך. יש פה אנשים שהבאת מרחוק, הם מוכנים להושיט לך יד. ואתה רואה בן אדם שאיבד רצון. וכשאתה מדבר איתו, אז הוא אומר, אחרי מה שעברתי, יש לי סיכוי? אתה בן 15. אתה מסתכל על זה ואתה אומר, כמה כאלה יש? כי כשיצאנו, נכנס עוד נער, גם הוא לצערי נראה דתי. ובתור חיכו עוד 5 נערים, כל אחד זה דיון בפני עצמו, כולם דתיים. וכולם נשפטו. חלקם עבודות שירות, חלקם מעצר בפועל, חלקם חלופת מעצר בית. למה? למה לא לזכור שאנחנו בנים של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא? אני קדוש בעצם. בלי קשר לכלום, לא שומר תורה ומצוות. אבל אני בנו של מי שאמר והיה עולם. מרגלית שנפלה לחול היא מרגלית, לא משנה מה יהיה ולא משנה כמה זפת ייפול עליה. זה עסק של הקדוש ברוך הוא איך לנקות אותי. אבל כשלא מאמינים, אז הוא אומר, גם ככה לא מאמינים בי, אז מה זה יעזור? רק לראות את הפליאה שהוא התפלה, הגעת באמת לפה? כן. ועד השופטת שואלת, כבוד הרב, למה הגעת? אמרתי לה, כי אני מאמין שהילד הזה לא קיבל שום הזדמנות. העולם לא טעם מהטוב שיש לו להציע. הוא נזרק לרחובות בגיל צעיר. הוא חווה טראומות במשפחה. הילד הזה יכול להצליח? אז כבר אין כוח להורים, אין כוח לחברה לסבול אותו. צריך שיהיה לנו פשוט אמונה בעצמנו, ובעצמנו זה לא אני, זה לא הגאווה שלי. עצמנו זה הקדוש ברוך הוא העצמיות שלי, חלק אלוה ממעל. מה התורה אומרת? קדושים תהיו. כי קדוש אני השם אלוקיכם, יש בתוך כל יהודי ויהודי החלק ממני. אבל כשיהודי שוכח את זה, הפסדנו. פעמים שישנה תקלה, למה קרה פנצ'ר כזה גדול. יש דבר כזה. יש. כולנו שמענו, ואם לא, אז אני אשמיע לכם פעם ראשונה, על אנשים שעלו גבוה מאוד, ופתאום שמעת שהם עזבו את הכל. זה יכול להיות מישהו שחזר בתשובה, עלה, ופתאום נעלם. או אדם שמתחילת דרכו ישב בישיבות קדושות ויושב ולומד, לומד, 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 ניבאו לו גדולות, אמרו זה הרב עובדיה הבא. עובר קצת זמן, אתה שואל, איפה פלוני? אל תשאל, שמרחם. מה קרה? ישיבת בני ברזילאי, יושב שם על הברזלים, מעלה עשן כלשהו. טוב, מה קרה? צריך לדעת למה יהודי מגיע למצב כזה שהוא רוצה רוחניות. הוא משקיע ברוחניות והוא הולך לאיבוד. איך זה יכול להיות? עסקתי בתורה של השם. למדתי את תורת השם. איך הגעתי למצב שאותה תורה פולטת אותי החוצה? ככה זה נראה. זאת ועוד, כמה כאלה שראינו שהתחילו ללמוד תורת הסוד. לומדים חבלה. ופתאום אתה שומע שזה שלמד קבלה הגיע למקומות מאוד מאוד נמוכים ולא דיברתי רוחנית. ואז אתה הולך, מתייעץ עם רבותיך, שואל אותם, אולי תשובת החוות יאיר גם קשורה אלינו עכשיו, יש לנו התנצלות למה אנחנו לא לומדים קבלה, יש שם סכנה. הנה פלוני למד קבלה, קבלה גמטריה ניאוף. שאז מסכן, במקום לזכות בקבלה, מה שקיבלה נשמתו, בדיוק להפך. והתשובה לדבר הזה, חייבת ללוות אותנו.
לפעמים הורים שרואים ילד שצועד בדרך של קודש, הם כל כך שמחים שהם מסירים ממנו את כל המפרעים לשקידה שלו. שתלמד, תלמד, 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 תלמד. גם שהם רואים אותו חוצה גבול. נגמר סדר ג', הם מגיעים לישיבה להביא לו כמה דברים. איפה הוא? בית המדרש. כולם כבר אחרי מקלחת. כולם דיברו עם ההורים בטלפון. כולם ישבו קצת, טיילו קצת סמוך לישיבה. הוא בתוך הבית מדרש, הראש שלו בתוך הגמרא. וההורים, איזה חיוכים, הלב שלהם מתרווח. ידענו שמגוף קדוש כמו שלנו יצא גדול הדור. צריכים לדעת שזו שמחה עצומה שילד שוקד, בפרט בדור שלנו. אבל באותה נשימה צריך לזכור, אזהרה חשובה ממרן החפץ חיים. לא היה אוהב תורה ממנו, אנחנו לא יכולים להתקרב לאהבת תורה שלו. היה גדול עולם והיה מחבא את הנרות, מחבא את האור לתלמידים שלו. למה הרב? אני רוצה לעשות משמר. אין משמר. מחבא לו את האור, לך לישון. למה? כי הוא עצמו קיבל צו מרופא לא ללמוד יותר. שנה שלמה אל תאמץ את המוח, אתה בסכנת נפשות. לפעמים עצת היצר לאדם, תלמד עד בלי די. ואז מה יקרה? ואז אל תדאג, הלימוד הזה יעשה כל כך הרבה אור בנשמה שלך, שזה לבד יזרוק אותך מהתורה. למה? הכלל בדבר הזה הוא שיש הפרש עצום בין הגשמיות לבין הרוחניות. יש הבדל עצום בין מה שאנחנו רואים בעולם של חומר לבין מה שקורה בעולמות העליונים בעולם של רוח. בעולם שלנו יש כלי ויש לו תחולה. גם אם אני הייתי מרוקן עכשיו את כל מה שיש בכוס הזו, הכוס עומדת בפני עצמה. יכולה להיות מציאות של כלי בלי תחולה. בעולם העליון אין דבר כזה. ברוחניות אין דבר כזה. אם יש מציאות של אור, והאור הזה נכנס לתוך כלי, זה צריך להיות תואם. עד השפה של הכלי. מרגע שלקחת עכשיו, הוספת עוד תחולה על הכוס. אז כאן זה בסך הכל גולש החוצה, והתחולה נשארת עד למעלה. בעולמות העליונים, ברגע שנתת אור שלא מתאים לכלי, תדע לך שבאותו רגע הכלי הזה מתפוצץ לגמרי. זה אומר שהנפש הזאת שהייתה מכילה את האור האלוקי, היא לא מתקטלת, היא מתפוצצת. אם היינו יודעים כמה מאושפזים במחלקות סגורות שהיו ספונים בבתי מדרש וניבאו להם גדולות ונצורות. אבל לא היה מי שיוריד ויצנן את האור הגדול הזה. אין לך כל העשב ועשב שאין לו מלאך שמכה אותו על קודקודו ואומר לו גדל, למה אתה מכה? המכות צריכות להיות מלמטה למעלה, לא מלמטה למטה, על הקודקוד, למה? המלאך בסך הכל אומר לו, תגדל, אבל לפי קצב. אם באת ונתת אור עצום לתוך הנפש, כשאין כוח בנפש להכיל את האור הזה, גרמת לפיצוץ. זה קורה המון בישיבות שחוזרים בתשובה. זה קורה המון בישיבות שלומדי תורה, ואין שם מי שיבסט את הילד, את אותו למדן. למדן זה לא פלפלן. למדן זה מי שלומד כל הזמן. כמו שירקן זה מי שמתעסק בירקות. עכשיו יושב אותו ילד ולומד, לומד, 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 לומד. וזה כבר מגיע למצב שזה הגיע עד הסף של הכלי. בנקודה הזאת צריך לסגור לו את הגמרא אחר כבוד, לומר לו בוא בבקשה יוצאים לטיול, הולכים לנשום אוויר, הולכים לראות ים, לך איתו בזמן שאין שם רוחצים, שהכל נקי, תן לו לנשום אוויר. כמה לוחמים גדולים ועצומים מבקרב בני התורה, לוחמי תורה, איבדנו, קצינים מובחרים יכלו להיות גנרלים בתורה. הפסדנו אותם. למה? בגלל שהם למדו בלי סוף. אז נכון, אני עוד במצב שאני צריך לרצות ללמוד, בסדר, זה ההתחלה, אנחנו בהתחלה.
אבל יש לנו ילדים, בנים של שכנים, בנים של קרובים, אתה שואל אותה, איפה הילד? לומד. אבל בין הזמנים, לא, הוא לא רצה לצאת בין הזמנים. גדולי ישראל לא טיפשים חוץ מכבודם. הם יודעים מה שהם אומרים. אם הם ביקשו שהם יעשו את נחתה, אז הם יודעים מה שהם מבקשים. אף אחד לא מתיר הוללות, שחוק וקלות ראש. אבל התנחתה, רגיעה למוח, תפילה וכיסופים לקראת הזמן הבא, שמה שיוצר כלי גדול יותר זה תפילות וכיסופים להשם. אז את הכלי שלי מגדיל, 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 ואז שאני מגיע ויוצק תוכן רוחני, יש מקום לממש את הרצון עם הלימוד למקום של עשייה. זו הקדושה שלנו, זה יהודי. ים החוכמה זה כמו הים הגשמי שיש. כל הים הגדול הזה נעצר על ידי גרגירי חול. גבול שמת בל יעבורון בל ישובון נכסות הארץ. גרגירי חול, גרגיר קטן. גרגיר של חולין עוצר ים של חוכמה שלא יציף את כל האדם. זו חובה קדושה להכניס את אלוקים בתוך עניינים של חולין. כוס, שתייה, סודה, מים, כל דבר אחר, תברך לפני, תברך אחרי, זה נראה לך דבר פשוט, גשמי, אבל זה בנה לך כלי. אתה יוצא עכשיו לשדה, תשאיר פאה, יש לקט, שכחה, מצוות גשמיות, בתוכם יש אור אלוקי שבונה כלי. כשאתה תבוא ללמוד, יהיה לתורה הזאת בסיס, יהיה יסוד, יהיה כוח להשיג אותה. זו חוכמה גדולה לשבת ללמוד, חוכמה גדולה יותר לדעת מתי להפסיק, לתת עצירה לראש, רגע, תרגיע את המנועים, תיצור כלי חדש גדול יותר, תשב תלמד. בעומק קשה להסביר את זה, אבל בעומק צריך לדעת שהנפש שלנו זה לא הנשמה. בנשמה מקבלים את האור האלוקי שמשפיע גם לנפש, שהנפש מחיה את הגוף. הבעיה מתחילה ונגמרת שהנפש משמשת תפקיד כפול. פעמים מכלי, פעמים מאור. וזה הבעיה. כשבן אדם עכשיו לוקח את הנפש ומשתמש בה לעניינים של העולם הזה, אז עכשיו הנפש הזאת היא משמשת כאור. זה אור לגוף. היא משפיעה כוח לגוף כדי להתעסק בעולם הזה. כשאדם לומד, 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 הנפש עוזבת את הגוף והיא עסוקה עכשיו בלהיות כלי. אז הגוף לא מקבל את שלו, כי גם הוא צריך חיות. הנתק הזה בין הגוף לבין הנפש, כי הנפש עסוקה להיות כלי קיבול לאור שמקבלת מהנשמה, גורם לגוף למחלת עצבים. יש בזה עריכות, אבל תן לחכם ויחכם עוד. הכלל בדבר הזה, שכשאנחנו עסוקים בתורה, עסוקים באור אלוקי עצום, וזה חובה קדושה ללמוד, והגית ביומם ולילה, אבל זה חייב לעשות במידה, חייב לעשות במקביל לכלי שיש לי. אתה רואה שהילד שלך לא עוזב את הספר, זה מצוין, חזק וברוך. יש גבול. עד כאן, תודה רבה, בוא נסגור. אבל אבא, אני באמצע סוגיה, אין בעיה. תסיים, 5 דקות. לא, זה לפחות שעתיים, 5 דקות. 12 בלילה, כאן זה נגמר. אתה עוצר אותו, אבל ההגבלה הזאת היא חיים. עם אישה שהייתה באה להעניק את בנה, היה יוצא עכשיו חלב כמו בקבוק של 1.5 ליטר. התינוק היה נחנק באמת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לפי כוח המשיכה שהוא מושך, שהוא יונק, כך הוא מצליח לקבל חלב. למה את עוצרת אותו? תתני לו. העצירה הזו זה חיים. ההגבלה זה חיים. כמו שזה נכון בגשמי, זה נכון ברוחני. באה התורה הקדושה אומרת, קדושים תהיו, תבינו שאתם קדושים בעצם. ואתם עסוקים בקדושה, אז תיזהרו. לפעמים ריבוי אור מסלק את הילד מעל התורה. במקרה הטוב. במקרה הפחות טוב, מסלק אותו לגמרי מחברת בני אדם, והוא זרוק בבתי חולים לחולי נפש. אני לא אומר מליצות ולא סיפורים, ביקרתי בחורים כאלו. הגעתי לכפר שאול והגעתי לאתנים, וביקרתי בחורים כאלו שהיו השקדנים של הישיבה.
פשוט כל כך התלהבו בישיבה, עד שאמרו, תשאיר אותו. זה יהיה המופת שלנו. נוכל להראות, כזה ראה וקדש. היה אחד מהם, הוא לא היה אוכל. מי יש לו זמן לאכול? חבל על הזמן. לומד, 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 גם החשבון ארוחת צהריים, וגם החשבון המנוחה בצהריים, והגיע לאנורקסיה. זה לא צחוק, זה חיי אדם. הקדוש ברוך הוא ביקש, הנהג בהם מנהג דרך ארץ, תאכל בשעת אכילה, תשתה בשעת שתייה, תישן בשעת שינה, ותלמד בסדרים. אני מסכים שבדרך כלל יצר הרע אומר שלהפסיק ללמוד זה הקלף מיקוח שלו. למה? כי הזוהר אומר לת לך מילה לתברה יצר הרע אל האורייתא. שם המוות של יצר הרע זה התורה. אז הוא ודאי מה יגיד לנו? תגיד לו כל הזמן להפסיק ללמוד. יש לנו סדרים שרבותינו קבעו שכנראה בדור שלנו זה מה שאנחנו מסוגלים. לא יכולים ללמוד 12 שעות רצוף. גם 8 שעות רצוף קשה לנו. אז קבעו סדרים, 9 עד 1. זה מה שלומדים. יש ילד שזה קשה לו. הוא יכול שעה אחת. זה מה שהוא מסוגל. מאחרי שעה רואים אותו שהוא קצה רוח. כל רגע מסתכל על השעון, מתי זה נגמר. הוא לא יכול. הנפש מתחילה להקיא את זה. אז מה אומרים לו? אין לך אהבת תורה? שטייגן, שטייגן. מה שטייגן? הוא לא מסוגל. הכלי שלו קטן, הוא הגיע לרוויה, תעזוב אותו. תניח לו, קח ספר תהילים, שב תקרא, שהשם ייתן לך עוד חשק לתורה, זהו. ואז נעלה לשעה ורבע. לא נעים החזון איש בלילה. גדול עולם, גדול ברכיהם של תלמידי החכמים, הם ראו. כשצריך, סוגרים את הספר. מספרים לנו סיפורים על ענקי רוח, נכון. אבל גם את הלהבה שלהם הקטינו, שהלהבה הזאת לא תשרוף את כל הגוף. אז כל אחד זה לפי הכלי שלו, וזה לפי השמחה שיש לו, והטבעיות שיש לו בלימוד. אחד בשעתיים לא יכול יותר, אחד בחמש שעות יכול. כל דקה מעבר לסדר, בהתייעצות עם גדול תורה, שאומר לך, אתה בכלי שלך יכול עוד חצי שעה. עד כאן, לא יותר. כשזה לא קורה ככה, מסכנים. והם נופלים חללים, כי פתאום לא מבינים אותם בישיבה. למה אתה לא לומד? אני לא יכול ללמוד. כנראה אתה עושה עבירות. לא עושה עבירות, אני לא מצליח ללמוד. כלי קטן, לא כולם אותו דבר. יש ילד יושב בתוך כיתה, הוא מצליח מהר מאוד לקלוט את החומר. יש אחד, לוקח לו הרבה זמן. וכשהוא לא הולך בתלם, אז אומרים כנראה שהוא לא אוהב תורה, מי יודע איזה חלודה של הנפש שלו. וזה לא נכון. התורה האלוקית שלנו זה שכל אלוקי נבדל, אומר המהר"ל. אי אפשר להכניס אלוקות בבת אחת. זה מפוצץ את הכלי. אז מצד אחד חייב לחדד לילדים שהם קדושים בעצם, כל יהודי, כל יהודיה קדושים בעצם. מצד אותנו בנף של מקום, נגמר הסיפור. חוץ מזה צריך זהירות. לומדים תורה, זהירות. זה לא משנה איזה חלק בתורה. זה נכון שכשאדם לומד תורת הסוד, אז יש שם תורה בלי לבושים, זה נכון? האור הרבה יותר עצום. אנחנו היום נמצאים ערב הילולת רבי חיים ויטל. מתי הוא נפטר? למד ניסן. כשהוא ביקש מרבנו הארי לעשות ייחוד מסוים שרבנו הארי לימד אותו, הוא אמר לו, אתה עוד לא יכול לעשות אותו. למה? כי אתה צריך עוד קצת זיכוך. זה לא ברמה שלנו. רבי חיים ויטל, חוץ ממה שנשמח להוראה, הוא לא היה איזה מקובל שנת 2024 למניינם. הוא היה רציני. יש אלוקים קדוש. ואף על פי כן, אמר לו עוד לא. רבי חיים ויטל, היה לו תשוקה עצומה לחוכמה הזאת. והוא עשה את הייחוד הזה. ומיד שלחו שליח לביתו של רבנו הארי שנתעקמו פניו של רבי חיים ויטל. אז רבנו הארי הלך והתפלל וסידר לו את הפנים חזרה. להבין את זה. רבנו הארי לא רצה למנוע ממנו.
פשוט עוד לא, חכה, אתה מכין כלי עכשיו. ברוך הבא, כבוד הרב. ההכנה של הכלי חשובה יותר מהשפע שיורד. כי אם ירד שפע ואין כלי לקבל אותו, השפע הזה נקרא לבטלה. אדם קדוש זה מי שמשפיע את הדבר הנכון למקום הנכון בזמן הנכון. כשאתה משפיע זר הקודש הכי חשוב בעולם למקום לא נכון, זה נקרא לבטלה, זה נקרא ביאה אסורה. או בזמן הלא נכון, אז אפילו אם זו אשתך, אבל זה זמן לא נכון, שזמן טומאה, זה איסור וקראת. השפעה של הדבר הנכון, בזמן הנכון, למקום הנכון, זה נקרא יהודי קדוש. וזה כל יהודי. להכניס לילדים מקטנותם, אתה יהודי, אתה כבר קדוש. זהו. את יהודייה, את כבר קדושה. בכלל לא קשור אם את הולכת בצניעות או לא. זה עוד מעלה לשמור על הקדושה, אבל לא מעבר. וגם שזכינו והם יושבים ולומדים, לאט לאט. לאט לאט. והיה ערב, והיה בוקר. והיה ערב, והיה בוקר. יש שלבים בבריאה. בורא העולם כדי להביא ולד גשמי 9 חודשים. הוא רוצה 271 יום, כמו שהגמרא בנידה למתחת אומרת, כמניין הריון. שהיולדת ל-271, 272, 273 יום. אז אם זו לידה גשמית, אז מה זה עובר רוחני? מה זה סוגיה? מה זה לבשל קומה רוחנית בנפש? לאט לאט. לשמוח שהילד לומד. לשמוח שהילדה הולכת בדרך השם. אבל לא לשכוח, בורא העולם שם אותנו בעולם גשמי. תנו להם לנשום את הגשמיות קצת. לא תאוות ועבירות, הנאות בהתר, בכשרות שלכם, בתור הורים, בתור מחנכים, בתור רבנים. ראית אותו שהוא לא זז מהספר? טוב מאוד. יכול להיות שהתלמיד הזה הולך להיות אולי גדול הדור הבא, ואולי משוגע מספר אחד שמוספץ בעתנים. תיזהר בתור רב, שלך אחריות לדיני נפשות. לכן כל דבר כזה זה העצה עם גדולי הדור. כמה פעמים היו מגיעים בחורי ישיבה לישיבות שחוזרים בתשובה. הוא מגיע עם החליפה והכובע. הכוונה, אני כבר שם. מה היו אומרים להם? שים את זה בארון. אם נראה שאתה מסוגל שנה, שנתיים להיות פה, מה, שנה, שנתיים עם ג'ינס וטישרט? כן. אין פה עבודה חיצונית. עבודה פנימית זה בנייה לאט לאט. הרבה מאוד מהעם שלנו הפסדנו בגלל הדבר הזה. יצר הרע נתן לו בלי סוף. תלמד, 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 תלמד עד שהוא נשבר. השבר לא בגלל שהתורה שוברת, כי אין כלי להחזיק את האור העצום הזה. וזה בידינו. קדושים תהיו כי קדוש אני. כל הפרשה שמדברת, קדושים, ענייני חולין, לקט, שכחה, פאה. בנו של עולם, אתה אמרת קדוש, מה קשור כל החולין? החולין הזה בונה לך כלי. זה חולין עם אלוקים שציווה עליו. אז האדם זוכה. שמזכה אותנו לראות כל בנינו ובנותינו גידולי קודש. נזכה בקרוב לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן.